הגיעו. לא הבנתי את התשובה. נו, עידן, זה לא מצחיק. נראה לי משהו עקץ אותי. תסתכל שנייה. איפה? אין לך כלום. ליד הקעקוע, תסתכל, נו. מה, הדבר המקושקש הזה זה קעקוע? מה זה בכלל? זה קעקוע שעשיתי לפני כמה שבועות. אל תיגע! משוגעת. אוקיי, נראה לי שמצאתי. מה? לא חשוב, מה קרה? בהתחלה התפוצצו עליי כל המנורות בחדר איפור, ואחר כך נעלם לי הקעקוע, ובסוף גם יצא דם מהקיור. עכשיו, אני בטוחה שיש לזה הסבר הגיוני, רק שאני לא יכולה לחשוב עכשיו על שום הסבר הגיוני. יון אמר לי פעם שמסתובבות פה רוחות רפאים, ואני לא האמנתי לו, ונראה לי מסתובבת אחרי אחת כזאת, אתה חושב שאני משוגעת? אני כל כך מצטער לשמוע את זה. ידעתי שלא תאמין לי, עזוב, אני הולך לדבר עם יון. לא! למה לא מאמין? אני עברתי אותו דבר. אותו דבר? אותו דבר בנוסח אחר.